נציב יום, אורלי, בת, איליאן, שרה. ייעלמו החרדות והפחדים ותישן טוב בלילה. הכרת הטוב וכפיות טובה, חלק למד א'. הכרת הטוב לבני ביתו. בספר חסידים תרסח כתוב, לא יהא כפוי טובה לבהמתו ולא יקנה, וכל שכן לאשתו. יחשוב, אם היה מסור ביד אחר, איך היה רצונו שיעשו לו? כך יעשה לאותו שנמסר בידו. הכרת הטוב לאשתו. הגמרא ביבמות סמך ג' מספרת על רבי חייא, שאשתו הייתה מצערת אותו, אבל כשהיה הולך בשוק והיה מוצא איזה חלוק או משהו, בגד, היה קונה לה ומביא לה. אמר לו רב, והרי מצערת אותך? אמר לו, דיינו שמגדלות בנינו ומצילות אותנו מן החטא. מי שיעיין שם בסוגיה יראה כמה הפליגו חכמים זכרונם לברכה בגנות ובחסרון של אישה רעה. ועם כל זה גילו לנו את מעלת הכרת הטוב שהייתה לרבי חייא, שהיה מכבד אותה ונותן לה במתנה כל מה שמצא וראוי לה. במאירי אומר שהיה נותן לה את זה גם בחיבה, והכל מפני שמגדלת בנינו ומצילה מן החטא. רש"י אומר, מהרהורי עבירה. הרי שגם לאדם רע שאינו מתנהג כשורה ולא מקיים את חיובו, שהרי האישה חייבת בכבוד בעלה, ובגמרא בקידוש למד א' זה חיוב דאורייתא שאישה תכבד את בעלה, וגם היא חייבת להכיר טובה לבעלה על כל מה שהוא גומל עם החסד ואפילו מה שהוא חייב לה, שהרי נותן לה שערה, כסותה ועונתה. וגם שהרי בחייה תלמיד חכם, והיא חייבת בכבוד התורה, ובוודאי שמגיע לה עונש חמור ביותר על מה שציערה אותו, אבל הוא בשלו גומל חסד עמה מחמת הכרת הטוב, שהרי היא מגדלת הבנים ומצילה אותו מן החטא, וגומל לה טובה תחת רעה, ורק על החלק הטוב שהוא מקבל ממנה. זה בספר ברכת אברהם, חלק ג' עמוד צד. בשבילי המועדים, הכרת הטוב בבריאת האישה. הקדוש ברוך הוא אמר, אעשה לו עזר כנגדו. הבורא בוחן כליות ולב. לא היו לו טענות על אדם הראשון, למה הוא לא מתרגש על העולם המופלא שהוא ראה? הוא ברא אותו ישר לגן עדן. כי הקדוש ברוך הוא הבין אותו. הוא נברא ללא אישה.
אז הוא לא יכול להיות שמח. הוא לא יכול להתרגש. כי עדיין לא נברא עזר כנגדו. אמר השם, אעשה עזר כנגדו. אעשה לו. וראה איזה פלא. ברגע שנברא האישה, האדם אמר שירה. התרגש והתפעל. אז מי ברא את גן עדן? האישה. כל זמן שלא נבראה, לא ראה האדם באיזה עולם הוא שרוי. כשאדם שרוי בדיכאון, היה יכול למצוא במקום הנפלא ביותר ולא לראות. כתוב שאדם בלא אישה שרוי בלא שמחה. זה מאמר הגמרא, נמצאת האישה מאירה עיניו של האדם. וזאת הייתה תביעה של הקדוש ברוך הוא על אדם הראשון. השם נתן לו אישה שמאירה את עיניו, ומה אומר בתירוץ על החטא שלו? האישה שנתת עמדי. וכך הוא גילה כפיות טובה. היסוד למידת הכרת הטוב זה כאן. כל שותפות נבנית על יסוד הערכה בהכרת הטוב על מה שאחד נותן ותורם למשנהו. הכרת הטוב מעוררת חיבה ורעות. המכיר טובה שחברו היטיב עמו, יודע שחברו אוהבו. וכמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. לכן גם הוא אוהב את חברו. ותרבה החיבה והרעות בישראל. הרי שהכרת הטוב מעוררת אהבה. וזה יסוד גדול בחוכמת המידות, שהכרת הטוב מביאה לידי אהבה, אשר על כן זוהי מידה כל כך בסיסית, ומכלל הן אתה שומע עליו, אהבה שאין עמה הכרת הטוב אין לה קיום. למשל, בני זוג, בהתחלה הייתה אהבה פורחת, במשך השנים, אין אחד מכיר בטובתו של השני, ואין אהבה מתקיימת, ועלולה להפך לשנאה חלילה. וכך הם הבנים, וכך הם ההורים, וכך שותפים, וכך הם חברים לעבודה, וכך הם בעל הבית במפעלים. אי אפשר שברבות הימים, שבני האדם חיים לא יתגלו ליקויי נפשם במידות הרעות וההרגלים הרעים. אך כל עוד שמכירים גם את הטוב שמקבלים מהם, יוכלו לדור בכפיפה אחת. יש בעל מפעל בחוץ לארץ שהוריש, לפני שהוא נפטר הוא כתב צוואה שהוא מוריש את כל המפעלים שלו לפועלים. הוא היה עשיר אדיר. הכרת הטוב יש לו. הם העשירו אותו. הוא עזיר להם. יש אחד שקנה לכולם מכוניות. פרטי, לא לצורך המפעל. כי הדה אמרו ביבמות, סמך גימל, על אישה רעה. דיינו שמגדלות בנינו לתורה ומצילות אותנו מן החטא. אבל דעקה, כתב באורחות חיים להרוס, סימן נונה, דרכם של הבריות לעלים הטובות ולגלות הרעות. אז יש לנו חיוב גדול לעשות עבודה, להכיר טובה, להתלמד בה, עד שהיא תהפך להיות טבע שני אצלנו. זה בספר עלי שור,
חלק ב' דף רש עין ת'. מיסודות שלמות הבית זה הכרה טובה. כל אשר היחס בין בני האדם יותר קרוב, יותר מתקשים בהכרת הטוב ההדדית. כל כך מתרגלים בקבלת טובות, עד שבמשך הזמן כל אחד חושב כי השני מחויב בהטבותיו. ואם פעם הוא יחסיר משהו, הוא נטבע על זה על שלא מילא את חובו. התהליך הזה מעכיר את היחסים. במיוחד זה גורם שלילי בשלום בית. הבית הוא מקום של חסד הדדי, תמידי, בין בני זוג. האיש טורח להביא פרנסה הביתה. ואם הוא לומד תורה, הוא טורח ויגיע להביא פרנסה רוחנית הביתה, שאשתו תקום בתחיית המתים. האישה מטופלת בגידול הילדים ובהנהגת הבית. אם היא עובדת להביא פרנסה, טרחה ויגיעה כפולה מוטלת עליה. יש לה גם את הכללה של בצער תלדי בנים, וגם את הכללה בזיעת אפיך, תאכל לחם. ויש להבהיר בבירור שהאישה אינה חייבת לפרנס את הבית. החיוב מוטל על הבעל. ככה הוא התחייב בכתובה. אני אפלח ואזון. אני אעבוד בפרנס ואזון. אז אם האישה מקבלת על עצמה את העול של פרנסת הבית, מאהבת התורה, שבעלה ילמד ללא הפרעה, מגיע לה הרבה הכרת הטוב על מסירות נפשה. לכן בני הזוג צריכים לדעת כי האהבה והשלום בביתם תלוי בזה. כל אחד מהם לא ילאה מלהכיר טובת השני ולהביע את זה בפה מלא ובמעשים. ומצינו שהמלאכים שאלו את אברהם אבינו עליו השלום, היה שרה אשתך. למה? כדי לחבב אותה על בעלה, שהיא צנועה, שהוא יגיד הנה באוהל, צנועה היא. ואז הוא משתבח בזה. רואים שהחיבוב צריך להיות כלפי האישה, אפילו אם אתה כבר זקן, ואפילו אם אתה גדול שבגדולים, האדם הגדול שבענקים. ודי בהערה זו לבני זוג. ושוב זה עלה שור בחלק ב' ר' פ' ב'. הכרת הטוב מביאה לשלום בית. כאשר ידע אדם להכיר טובה לאשתו, יזכה לשלום בית אמיתי. ושידע שהוא מכבד את אשתו על כל מה שהיא עושה למענו, למען בניו ובנותיו, צריך לכבד אותה, וזה ישפיע על כל הבית לטובה. אשתו כשהיא הולדת ולא יכולה לקום מן המיטה לטפל בענייני הבית, והכל נופל עליו, או עכשיו הוא מרגיש כמה צריך להכיר לטובה על מלאכתה ומסירותה. ואם כן, עליו לזכור זאת כל העת ולכבד אותה כראוי. ובפרט שילדה לו בנים שילכו בדרך השם, שזה עניין נצחי. וזה טובה עולמית עבורו. ולכן ישכח וישכיח טענות שיש לו עליה. ויזכור את הטובות הרבות והעצומות שהיא עושה עבורו. ואפילו אם לא בכולם היא מתכוונת לטובתו, חייב להכרת הטוב
יכבד אותה כדין, יזכה לשלום בית ובנים תלמידי חכמים. בספר להבין להשכיל, חלק א', עמוד שין יוד א'. בעניין הכרת הטוב, הדרך היא להתחיל בבין אדם לחברו. שהרי כתוב במדרש הגדול שמות א', הכופר בטובתו של חברו סופו לכפור בטובתו של מקום. לכן אמרו שם כי פרעו שלא הכיר טובה ליוסף, שהסביע את מצרים בשנות הרעב, בסופו אמר מי אדוני אשר אשמע בקולו. כי רק המכיר בטוב חברו ומרגיש חובתו לבני האדם, יוכל לעלות לקניית הרגשה אמיתית בחיוב להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. וצריך לעסוק בזה, לשים לב לכל הטובות שעושים עמו, להרגיש שחסד הם, ולדעת שאף אחד לא משועבד לו, ועליו לזכור להכיר להם טובה ולהודות. ועל כן מי שאינו מכיר טובה, ואינו מודה לאמו או לאשתו שהכינו לו סעודה, תקשיבו טוב, אין ברכת המזון שלו נכללת בגדר עבודת השם בשלמות, אפילו אם הוא מברך בכוונה עצומה. כי הרי גם להם צריך לתת הודעה ושבח. ורק שמכיר טובה על הכנת הסעודה, זו התחלה ראויה לברכת המזון, שאז יתחיל להכיר טוב לריבוי פרטי חסד השם, איך הקדוש ברוך הוא נתן לו המזון לאכול, ולא איזה כדורים או גלולות או אינפוזיה, וגם נתן לו את הכלים שצריכים לזה, נתן לו פה, שיניים שנצרכים לאכילה, והביא לו אישה או אימא שהכינו לו אוכל. וצריך להכיר טובה על כל שאר הפרטים שעושים עבורו, כמו הכביסה, ניקוי הבית, הכנת המיטות, ואפילו לגוי שמחזיק לך את הדלת פתוחה כדי שתוכל לעבור, או עוצר את המכונית בשבילך. צריך לתת הודעה ולהכיר טוב על זה, בכל עניין ועניין לפי ערכו. באמת ראוי להעריך, לפרט, להרחיב את הפרטים עוד ועוד. דים לא כן, אדם רואה פרטים ועובר עליהם. כמו שכתב המסילת ישרים בהקדמה. צריך לשים לב במשך היום לריבוי החסדים הנעשים לו על ידי אחרים, ולהתחשב בזה, ולבטא את ההודעה מתוך הרגשת הכרה טובה, וזה חינוך גדול בעבודת השם. זה בשערי הוראה חלק א'. ברבי ראובן קלינשטיין, זיכרונו לחיי העולם הבא, אמר לכאורה קושי הגדול זה לוותר. וזה בבית פנימה, קשה לוותר. כדי להתחזק בביטור בתוך הבית ושלום פנימי, חשבתי כי אפשר לנסות להתחזק בחובת הכרת הטוב. כי אם מישהו מדבר עליך טוב לשלטון, אינך מפסיק להכיר לו טובה. הציל אותך מיד השלטון. ובבית, כמה טובות אתה מקבל ללא הרף.
השכם בערב תמידין כסדרן, ולא עולה בדעת שחייבים הכרת הטוב, וכמה חובה להיזהר ביותר לא להיות חלילה כפוי טובה ומושחת. חינכתי את הילדים שלי כולם להכיר טובה, להגיד תודה לאמא על כל דבר, להרים את הכלים אחרי גמר האוכל לקערה, ויש כאלה גם שרוחצים, שוטפים. זה לא להגיד כמו ילד מקבל סוכרי, רק תודה. הערכה אמיתית, לא טקסטים שנשגרים מן הפה. וזה לא רק בתוך הבית, כי כמה חייבים הכרת הטוב בתוך מוסד ציבורי, ובכל מקום של ציבור נהנים מהמקום. וזה מחייב לשנות גישה לזולת כדי להרבות שלום וביטור. אתה אוכל משהו, תגיד תודה, תשבח את המכין, תשבח על המאכל, תן את הרגשה טובה שלא תרחו בחינם. עבדו, עבדו, עבדו. שום דבר, אף אחד לא אומר. הפוך, זה מלוח, זה ככה. אתם יודעים, פעם החפץ חיים, זכר צדיק לברכם, הגיע לאיזה בית, ונתנו לו ראשון לאכול. כיבדו אותו, תלמיד חכם גדול. אז הוא התחיל לאכול. ואז הוא ביקש אם אפשר לקבל עוד. עוד לא הספיקו אפילו לחלק. ביקש עוד. ביקש עוד עד שגמר את כל הסיר. זה התנהגות, זאת, מה זה הדבר? זה החפץ חיים? מה קרה? בסוף מה התברר? זה היה מלוח. והוא לא רצה שבעל הבית יכעס, איך לא דאגו לטעום את זה לפני כן, לתת לאורח כזה חשוב, מאכל כזה מלוח, לצער אותו. אז בשביל שאף אחד לא ידע ושלא יגערו באישה או בעוזרת או במי שהיה שם, אז הוא אכל את הכל. אתם שומעים? לא לחפש הערות, שבחים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, פיקוח הרבו לעם תורה ומצוות, שנאמר אדנו אבא סלמן, סדגו יחדיל תורה ויחדיל.